כמה? כמה אתה צריך? שניים. שני השקלים. זהו? כן. בגלל העונה? כן, אחי, פרד הוא כזה בשנה במונד. נגיד לפני 5 שנים כמה הייתי קונה כרטיס? עכשיו בתקופה כזאתי? כן, כן. 400 קל. זה מה שזכרתי. 400 שקלים. היציעים של מכבי תל אביב בכדורסל ריקים למחצה בחודשים האחרונים. האוהדים הצהובים ידעו ימים יפים מאלה. סילי עכשיו, יאניג'אני על המזכירות לפסק פן, ומכבי תל אביב בורחת, 66-58, יתרון עשי. ימים שבהם היה בלתי אפשרי להשיג כרטיס. מתחיל את השידור, הסבתות והסבות והילדים ונכדים, כולם היו בטלוויזיה. חתונות, מי שידע שאם הוא מתכנן את החתונה ביום חמישי, כמעט לא יבואו הרבה אנשים. באותו זמן, מכבי תל אביב בכדורסל נהנתה מאחוזי רייטינג טלוויזיוניים ששמורים היום לתוכניות ריאליטי. הספורט ניצח, כולם מבסוטים. נתח שמן של כסף חתכה מכבי מחוזי השידור עם רשות השידור. לפי נתוני התנועה לחופש המידע, משנת 99 ועד 2005 גזרו הצהובים קופונים בשווי 120 מיליון שקלים, כולם מכספי ציבור. אני בטוח שגם בשנה הבאה תהיה לי הזכות לברך אותך ואת הקבוצה בניצחון. זהו אברהם נתן, שבשנת 2002 מונה ליושב ראש רשות השידור, בעידודו של ראש הממשלה דאז אריאל שרון. בתקופת כהונתו של נתן, שערכה שנתיים, המשיכו במכבי להנות מחוזי המיליונים וגם גרפו רווחים נעים מתשדירי חסות במשחקי הערוץ הציבורי. כמה חודשים לאחר עזיבתו את רשות השידור, במאי 2005, יצאה מכבי תל אביב לפיינל פור במוסקבה שבסיומו המניפה את הגביע. גביע, אירופה, לאלופות, למכבי תל אביב. האוהדים הצהובים ניסו להשיג כרטיסים בהמוניהם. במסמכים שהגיעו לדסק התחקירים נמצאת הרשימה הנוצצת של מוזמני ההנהלה לאצטדיון, רשימת החינמים. היא מחולקת למי שזכה בכרטיס אחד רגיל, כמו שחקן העבר דורון ג'אמצ'י, חשב הקבוצה לשעבר ציון נתן ואשתו סימה, ועוד. 9 מקומות VIP בלבד היו שמורים למכובדים ביותר. חברי ההנהלה, דוגמת מוני פנן ושימון מזרחי, כמו גם מקורבים להם, מיכאל שטראוס וסגנו גדי ברדיה. והיה שם עוד אדם אחד שמכבי עשתה לו כבוד אחרי הפרק המשותף ברשות השידור. יושב הראש היוצא, אברהם נתן. לפי המסמכים שיש לי פשוט, זו היה הזמנה מטעם מכבי של כרטיס VIP. מטעם ההנהלה. אני שילמתי את זה, שלא תתבלבלי בכלל. כדי לקבל תמונת מצב רחבה יותר על יחסי הגומלין שבין התקשורת למכבי תל אביב בכדורסל, פנינו לבחירי הענף. על מכבי אני לא מדבר. מה יש לי לדבר על מכבי? הבנת אותי? אני אגיד לך את האמת, גם אני לא רוצה להיכנס לעניין של מכבי, מאחוריי, ואני לא רוצה להיכנס לזה, באמת. אתה תהיה מוכן להתראיין בנושא הזה? אני לא רוצה שזה יישמע כאילו אנחנו נגדם. זה ממש לא. רבים מהם סרבו לדבר. ככה זה, כשאפשרויות התעסוקה בכדורסל מתחילות בהיכל מנור המבטחים ומסתיימות בערוץ אחד מרכזי, ערוץ הספורט, שהבעלים שלו, שי רקנתי, הוא גם בעל הבית של מכבי. יש אנשים שוודאי מפחדים מהיכולת שלהם להשפיע על כתבים, על אורחים, על עבודות של אנשים. כתב כזה או אחר מבין שרגע, הוא עובד פה, אז הוא צריך לשרת את הצד של מכבי תל אביב. מכבי תל אביב בערוץ הספורט זה פרה קדושה. אם אתה מגיע עם ערכים שאתה רוצה להיות לוחם צדק ולחשוף פרשיות, בערוץ הספורט יסרסו לך מהמורה. צריך לזכור, למכבי תל אביב יש 100 תארים, יש 6 פעמים זכתה באליפות היורוליג, ירושלים אפילו לא זכתה בגביע המדינה. אחד מורי גלדסון שהגיע לערוץ הספורט, בשביל זה היה קידום מאוד גדול, ופתאום תוך יום הופך למישהו שכל המדינה מכירה. גלדסטון עבד בתור כתב של ערוץ הספורט בערב כלשהו של מכבי תל אביב וכדורסל, היה שם מנחה, יש פה בעייתיות. על אתיקה אולי למד הכתב של מכבי מהיושב ראש שמעון מזרחי, שכעורך דין לענייני תעבורה הוא ייצג את ערוץ הספורט. ועוד
הציג שמעון מזרחי, יושב ראש מכבי תל אביב, היה הפרקליטה של הנהגת הפוגעת, התרסה נגד שמעון מזרחי. הייתה כתבה על דרבי של גל בק, שעלתה במחלקת הוידאו שלנו, ולמיטב הבנתי, הגיעה דרישה מצד שמעון מזרחי להוריד את הכתבה הזאת. כשאנחנו מדברים על רוח המפקד בערוץ הספורט, אף אחד לא רושם לך מה להגיד, אבל אתה מרגיש מלמעלה מה צריך לעשות. מחליטים להוציא טור נוקב מאוד נגד פנן. אחרי כמה שעות שהטור באוויר, מתקבלת הוראה להוריד אותו מהאתר, כאילו לא היו דברים מעולם. מי שלא מפנים את רוח המפקד מקבל כרטיס צהוב. למשל פיני גרשון, שהוביל בעבר את מכבי לשלושה גביעי אירופה כמאמן, וכיום הוא הפרשן במשחקי הקבוצה באירופה בערוץ הספורט. באחד ממשחקי החוץ נצפה דיוויד פדרמן נוזף בו על הפרשנות שלו. אגב כך, הוא לא שכח להזכיר לגרשון מי משלם לו את המשכורת. יש הרגשה שלא עשו תחקירים נוקבים על מכבי תל אביב. ינסו תמיד ללכת בין הטיפות, וזה גם יצר לערוץ איזה תדמין כזאת של ערוץ רקנתי, ערוץ כזה שהוא שייך למכבי תל אביב. אין אליפות למכבי תל אביב. מדהים, אלת מדהים, מדהימה. מדהים. אין מילים, לא ראינו דבר כזה. מדהים. זאת הדרמה הגדולה ביותר בתולדות הכדורסל הישראלי. למרות ההתאוששות של השבועות האחרונים, העונה הנוכחית של מכבי הייתה גרועה, אולי הגרועה בתולדותיה. אבל מתוך התחקיר שערכנו עולה שמאחורי הקלעים דולקות הנורות האדומות סביב המועדון הצהוב כבר שנים רבות. התנהלות כוחנית אל מול הקבוצות הקטנות יותר, גיוס של פוליטיקאים לטובת קידום הקבוצה, סוגיות מוסריות שעולות סביב התנהלות בחיריה. ועולות גם שאלות. האם כל הדרכים כשרות כדי לקלוע את סל הניצחון? האם ככה נראה סמל לאומי?